עד מי יודע, אחד, אני יודע, איך. אלוהינו, שבשמיים, תעשה, שבשמיים. הלאה, רואים. אלוהינו, אלוהינו, אלוהינו. בשמיים ובארץ. הלאה, מה עכשיו? שבשמיים? בשמיים ובארץ. חמישה, נו, חמישה מי יודע? חמישה חומשי תורה. זה במקרר? אבא, לוחות הברית. אחד, אלוהינו. אלוהינו, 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 אלוהינו. עמרי, בוא נשאיר, מה נשתנה? מה נשתנה? נו? תשאיר, מה נשתנה? המלך הרשע. מי המלך הרשע? 4 בנים יש בתורה. עמרי אחה? יש זה קלרה. נו, עמרי אחה? חכם. ואמא? מה נשתנה הלילה הזה? כן, חלק בזה דג טעים. מולי, טעמת את הדג? החצי שלך ממש טעים. חמץ ומצה הלילה הזה. מזכיר חצי דורבני קצת. הלילה הזה, הלילה הזה, כולו מה? איפה בזה? מיצינו?